אחת העצות לקיום התפילה וההתבודדות, אומר רבי נחמן בספר שיחות הר"ן, זה שאדם ידבר עם הקדוש ברוך הוא בשעה שהוא הולך לישון. בשעה שאדם שוכב על המיטה, מתכסה בשמיכה, ועוד רגע הוא ירדם, עד התרדמה, כמה שאפשר פשוט לתפוס דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. ואומר רבי נחמן מברסלב דבר מאוד מעניין, אומר ודרכו והתבודדותו ותפילותיו של דוד המלך היה בעיקר בשעה שהיה הולך לישון. ועל זה כתוב בתהילים, אסחה בכל לילה מיטתי בדמעתי ארסי אמסה. דהיינו שדוד המלך אומר, עיקר הדיבורים והתפילות שלי עם הקדוש ברוך הוא היו בשעה שהייתי הולך לישון. ועל כן, אומר רבי נחמן, דוד המלך זכה לכל המדרגות ולעשות תשובה שלמה ולתקן תיקונים עצומים ונפלאים ולזכות להיות רגל רביעית של המרכבה ולהיות בבחינת מלכה משיחה, על ידי שזכה והתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא בשעה שהיה הולך לישון. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.